אנחנו ממשיכים עם מבט נדיר לתוך בית החולים אברבנאל, אחד המוסדות הוותיקים ביותר לטיפול בחולי הנפש בישראל. לפני חודשים ספורים מצאה עצמה בחורה צעירה שנזקקה לסיוע פסיכיאטרי, מאושפזת במחלקה הסגורה בבית החולים הזה, מבלי שאיש יסביר לה מדוע, אם בכלל, זה היה נחוץ, ומבלי שאיש יכול לעמוד גם היום מאחורי ההחלטה ששלחה אותה להתמודד עם אחד המקומות הקשים יותר במנגנון הפסיכיאטרי. הדרך של נטלי קרין לב להתמודד עם מצוקת האשפוז שנכפתה עליה הייתה לצלם את החיים במחלקה הסגורה. צילום שמעלה לא מעט שאלות מטרידות באשר ליחס אל החולים חסרי הישע במחלקה הזאת. עמנואל רוזן מביא את הסיפור הזה. הורידו אותי מהאמבולנס, הצמיד לי מאבטח. מאבטח פתח שתי דלתות מסורגות, שבי פה, תכף יבואו, נעלו אחריי את שתי הדלתות, ישב מאבטח לידי, לראות שאני לא הולכת לשום מקום. כן, הקוקייה. חמישה ימים שאתה בואה בסורגים ואומר, פאק, אני באברבנאל במחלקה סגורה, מה אני עושה פה? בית החולים אברבנאל הוא מקום שאף אחד לא רוצה לחזור אליו אחרי שאושפז בו, אם לא מכריחים אותו. אבל נטלי קרן לב התעקשה. פחת לי הבטן. למה? אני לא יכולה לראות אנשים כאן. חודש ימים לפני שחזרנו איתה לכאן, על פי בקשתה ובתיווך שלנו, נטלי הגיעה לכאן באמבולנס בשעה 2 בלילה. היא הגיעה כי הייתה זקוקה לעזרה, אבל במקום עזרה, קיבלה 5 ימים של גהנום. פתחתי איזושהי חרדה, אחרי כמעט קרוב ל3 שנים שמערכת יחסים, וכשראיתי שאני לא מסוגלת לעמוד בזה לבד, כי זה תוקע לי את היום-יום, אז נעזרתי באמת בשירות פעם ראשונה של פסיכיאטר, וקיבלתי אמא שם לוויפקס. במשך כמעט 11 חודשים, הייתי חולה במחלת הנשיקה. הרגשתי שאני מתמוטטת מעייפות, היו לי כמה לילות של נדודי שינה, הרבה לחצים, ולצורך שינה החלטתי לקחת חצי כדור קלונקס. קמתי בבלבול, באותו רגע אין לך שום היגיון, שום מחשבה, בלאק-אאוט. אמא שלי נורא נורא חששה, שאפשר להבין, כי אנחנו באים ממשפחה שכן יש בה מחלות נפש. פחדתי באותו רגע שאולי אני הלכתי וחשבתי לעשות משהו, או אולי אני אובדנית ברגעים האלו. היא שאלה אותי, מה עושים עכשיו? מה אני עושה? אמרתי לה שאני מוכנה ללכת לתל השומר. נסענו לתל השומר. ושם היא אחר כך התקבלה אצל דוקטור בלבנית בלי קוראים לה. אחרי השיחה היא קראה לי, אז היא אמרה לי ככה, אני לא חושבת שנטלי צריכה אשפוז ארוך. היא דיברה במפורש מעבר ללילה הראשון על אשפוז במחלקה פתוחה? רק המחלקה פתוחה. היא אמרה לי, נטלי, אני רוצה שתזכרי דבר אחד, כמו שאת מאשפזת את עצמך, את יכולה לשחרר את עצמך. ההחלטה לשלוח את נטלי לבדיקה ולאשפוז במרכז לבריאות הנפש אברבנאל מתקבלת לגמרי על דעתה. אין כאן ויכוח, אין כאן כפייה, אבל נטלי ואימה לא מעלות על דעתן לרגע שהרצון הזה להירגע ולקבל טיפול יסתיים במחלקה הסגורה של בית החולים. נכנסנו למחלקה, שוב שתי דלתות מסורגות. יצא איזשהו רופא מהחדר. היא זוכרת כן שאמרתי הפסיכיאטרית בתל השומר הסבירה לי משהו אחר, והוא אמר לי, הפסיכיאטרית בתל השומר לא מחליטה, אני מחליט. הוא בעצם אמר לך שאת הולכת למחלקה סגורה? כן. העדות של נטלי על שהתרחש ועל שראתה באברבנאל חשובה, משום שנטלי קשרה לעדות. היא לא חולת נפש, אלא בסך הכל בחורה צעירה, שסבלה ועודנה סובלת ממשבר ומדיכאון. היא לא מביאה למסך סנסציות או סיפורים ששווים חקירת משטרה. היא מעידה על שגרת יום-יום מטרידה מאוד, במקום שאמור לספק חמלה והגנה, ולא בטוח שזה תמיד משהו באמת נותן. מהר מאוד, האמת קלטתי, אבל שמשהו פה לא בדיוק מתנהל כמו מוסד סיעודי. צעקות מחרידות כל הזמן, כללות מצד המטפלות אל המטופלות. אם זה חיות סוגרים בכלוב, אם זה ימת עורפת, שמנה,
מה תביני, מה את מבינה, או תסתמי את הפה ופשוט תקחי, או פשוט תלכי, או חוסר טוטלי של עזרה. כבר ביום הראשון לשהותה במקום הקשה ההוא, נטלי הופכת ממטופלת למטפלת. החולות רואות בכתובת במקום שבו איש לא באמת סופר אותן. מטופלת שם אנורקסית ולא יכולה לשאת אפילו את הרגליים שלה לחדר או לשירותים. נשענה עליי וביקשה ממני ללוות אותה. ובדיוק ראינו את אחת המטפלות והתעלמה מהקריאות שלי. קראתי בשם שלה, היא הסתכלה, סובבה את הראש חזרה. התעלמה. מטופלת שבגלל המשקל שלה הייתה מתגלגלת מהמיטה אל הרצפה וקוראת לאחיות, והצעקות שלה היו נוראיות. מה זה? די, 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 לא לבכות. בבקשה, זה שובר לי את הלב, בבקשה. בואי, ממי אני עוזרת לך ללכת? לא צריך שהם יעזרו, בואי. לא צריך טובות, אני אעזור לך, בואי. איפה החדר? עוד קצת כמו? עוד עוד אחורה? בדיוק. זהו, לנוע. וואי, יש פה ריח נורא של שתן. מה, לחסות אותך? כן. לא החליפו לך סמיכה. כל זה, יש צורה ושתן. היא הייתה בתוך השתן שלה, כבר. רצתי, שוב, בהתחלה עוד הייתי תמימה ועוד הייתי רצה לצוות כדי לבשר להם מה קורה. והם אמרו, היא מפילה את עצמה כל הזמן, שתקום בעצמה, נמאס לנו להרים אותה כל הזמן. הדמות שלה במחלקה חריגה. בעיני הצוות המטפל היא מטרד, מרבה להתלונן ולהאיר את עיניהם. אבל אף אחד לא שואל את עצמו, מה לעזאזל היא עושה שם, במחלקה הסגורה. מטופלת אחת קיבלה מכות חשמל, עם דלת פתוחה מול כל המחלקה. משרד שלי. זה לא היה פשוט לשכנע את דוקטור יהודה ברוך ואת משרד הבריאות להסכים לפגישה הזו. ואברבנאל, כמו ביתר בתי החולים הפסיכיאטריים, רגילים לתלונות, אבל בדרך כלל פותרים אותן בתגובות לקוניות לתקשורת. הפעם התעקשנו שהדוקטור יפגוש את התלונה בדמות המתלוננת עצמה, פנים מול פנים. השפזתי כאן לחמישה ימים אחרי מחשבות אובדניות. לא קיבלתי יותר מדי הסברים לאן אני הולכת ומאיזה סיבה. אנחנו חושבים שלהגיע להשפוז צריך, יש מקרים שצריך וצריך לדון היטב אם צריך או לא. לכן בהחלט אני אברר אם היית צריכה להגיע להשפוז. אף אחד לא דיברתי על השפוז במחלקה סגורה. לא ראיתי לא פסיכולוג ולא פסיכיאטר בכל השהות שלי פה. הושלתי שאני מגיעה למקום שיתפל בי, והגעתי למקום שיתעלל בי, שהייתי צריכה לצפות בו מתעלל באנשים אחרים, ואני כבן אדם בריא אולי יכולה לעמוד בזה. ויש פה אנשים שאין להם את היכולת להתגונן, ואין להם את היכולת להגיד איה, או אל תדברו איתי ככה. בית החולים, כל בית חולים, ודאי שבית חולים פסיכיאטרי, הוא מקום רע. הוא רע הכרחי והוא רע, אני מקווה שבמיעוטו, אבל הוא מקום רע. הצוות צריך להיות גם אסרטיבי. אם החוויה שלך הייתה קשה מדי, אני בהחלט צריך לבדוק מה היה גם מהצד של הצוות. התעלמות מוחלטת מחולות שזועקות לעזרה כי הם נפלו, כי הם שוכבות בשתן של עצמן כבר שעה בחדרים, כי הם לא מצליחות ללכת בכוחות עצמן לשום מקום, גוררות את הרגליים ואני צריכה לסחוב אותם. המטפלים צריכים לסחוב אותם, אני קראתי באופן אישי לאחות מספר פעמים והתעלמה. היא הסתכלה וסובבה לי את הראש. אחת החיות שלך הדליקה סיגריה ליד חולה שמחוברת לבלון חמצן באמצע הלילה. אז א', אני אומר, מקרים פרטניים כאלה אני אשמח לקבל יותר פרטים ולטפל בהם עניינית וכמובן לבדוק אותם. הן לא... קוראות למטופלות פסיכיות ומשוגעות. אם זה, אם אחד מאנשי הצוות שלי אמר את המילים האלה, זה לא תקין. לא אחד. כן, כל משמרת גם... זו הייתה מישהי אחרת, בחוץ מאחת ומהאח שעוד... איכשהו היה אפשר לדבר איתו בצורה הגיונית, לא היה שם אף אחד אחר כזה. התחושה הייתה שאני נהנשת, שאני יושבת בבית סוהר, ואני לא יודעת על מה. שום תוקפנות מצידם לא הייתה מוצדקת. אתה מגיע לשם שבר כלי, אין מה להילחם בך בכלל, וגם ככה מסממים אותך בצורה שאתה כבר לא יכול לדבר. איזה סיבה יש להתעללות הזאת?
איזה סיבה יש שאנחנו נעמוד וחמש דקות נשכח שאנחנו שם ונדבר על שיער ועל טיפוח ונפיח בהם קצת תקווה שאולי הם יהפכו להיות נשים בסוף כשהם ייצאו ויבואו הצוות הרפואי ויצרח עלינו שפה זה לא בית קפה ושנתפזר מיד. אתה מודע לזה שיש לך צוות רפואי שזאת שיטת הטיפול שלו? אם דברים כאלה קורים הם לא תקינים וצריך לתקן אותם. האם יש מדי פעם אנשים שאנחנו מסיימים את ההתקשרות איתם כיוון שאנחנו מוצאים אותם לא מתאימים? התשובה היא כן. לצערי, בעיקר בתחום כוח העזר, זה לא שבית החולים עמוס בקשות עובדים וכל מה שהוא צריך רק לבחור. מה? בסדר? הם לא נתנו לי להיפרד, הם זרקו אותי פה בין שתי הדתות ואמרו לי שעד שאני משתחררת, אני פה. חשבתי עליי, בסדר? קשה להיות פה. מה שלומך? רגע לפני שנטלי שוחררה מכאן, היא פגשה את אחת הרופאות הבכירות במחלקה. היה שם רגע אינטימי של הרבה אמפתיה והבנה. עכשיו, שחזרה לכאן איתנו, הראשונה שחיפשה נטלי הייתה אותה רופאה. אפשר שנייה? תוכה שלי, מה נשמע? אז למה את ככה? כי לראות אותם. מה? סתם לראות אותם. את מי לראות? את כל הבנות. אבל את רואה, את אמרת שאת עושה תוכנית ואת עושה יופי. התוקה שלי, את זוכרת שאמרנו? ברור. בזכותך באמת. תודה. שמחה לראות אותך. רציתי להגיד לך תודה, זהו. בבקשה, מותק, ביי. הייתי שואל לך פגישה חמה עם דוקטור אור. דוקטור אור, מדהימה. פשוט דבר מדהים. אין לי מילים עליה. דוקטור אור, אתה שאני ממש יושבת בוכה, הסברתי לה שהיה לי מאוד קשה לא להיפרד מהן כמו שצריך, ושהיה לי עוד יותר קשה לראות את היחס שהן מקבלות ושאני מתחננת. שאני מתחננת שהיא תהיה מעורבת כשאני אצא, כי אין לי על מי לסמוך שם. לא השארתי שם מישהי שאני יכולה לסמוך עליה עם הבנות. אמרה לי, את סטודנטית לעיתונאות, נכון? את מסיימת עוד חודשיים. עשית מה שאת... יודעת לעשות. את בעצם רוצה לצעוק את הצעקה שלהם. לבי והם היו יכולות לצעוק את הצעקות שלהם, אבל גם חושבת שהם נמצאו תחת כל כך הרבה פחד, שגם אם הייתה בהם את השפיות, הם לא היו מסוגלות. קצת ללב? קצת. איך זה היה? טוב לראות אותם. אתה חושב שהיא צריכה להיות פה חמישה ימים? שאלה טובה. באמת שאלה טובה. תראה. אני שופט לפי התוצאה, איך את מרגישה היום? לא טוב. לא טוב, זאת אומרת שאולי היא זקוקה עדיין לטיפול. היא בטיפול. יפה, והשאלה היא באיזה מסגרת? ועל השאלה הזאת באמת יש חילוקי דעות קשים, עם קונפליקטים לא פשוטים, כי כשאתה כמנהל מחלקה חותם על שחרור, וחלילה המשתחרר פוגע בעצמו, אתה לא תישן בלילה. דהיינו, הסיכון הוא כפול, מצד אחד להשפז מי שאולי... לא אמור להיות מאושפז במחלקה סגורה. מצד שני, לשחרר מישהו... אין ביקורת שהיא זקוקה לטיפול והיא גם מטופלת נכון. מטפלת בעצמה היום. השאלה היא אם הייתה צריכה להיות פה. שאלה מצוינת. נטלי, צריך להבין, לא חולקת על ההחלטה להשפז אותה. היא לא מבינה, וגם אנחנו, מה עשתה שם חמישה ימים, ומדוע לא טופלה אף לא פעם אחת במהלך אותם חמישה ימים. תבטיח שתעשה שינוי. אני מבטיח שאני אעשה שינוי, אבל אני מבין שהשינוי הוא שינוי הדרגתי. אין פה מה נכון. נסים לבחור את האנשים המתאימים. אפילו הרשת פנות, זה כל כך קשור, כל כך קשה. משרד הבריאות מסר לנו בתגובה שנסיבות האשפוז נבדקו ונמצאו מוצדקות. התלונה על שלא ניתן למטופלת הסבר מצביעה על התנהלות לא תקינה.
צודקת גם הטענה שנטלי אמנם נבדקה, אך לא ניתן לה כל טיפול במהלך ימי האשפוז. האירועים המתארים יחס מזלזל ופוגע אינם ראויים, ואנחנו מגנים אותם. הנהלים בעניין זה חודדו, וחשיבות היחס למטופל הודגשה באופן מיוחד. תודה רבה. אני מצטערת, אני חשבתי עליך, אבל זה היה צריך להעמר. זה חלק מהעניין שצריכים לדעות, צריכים להעמר. תודה. כן, אני חייבת לציין שהתנהלות בית החולים אברבנאל והעומד בראשו, דוקטור יהודה ברוך, ראויה לציון, כי מרגע שנחשפו לפרטי סיפורה של נטלי, ביצעו באברבנאל תחקיר מעמיק והסכימו לאימות יוצא הדופן שראיתם, בדרך כלל לא מצלמים במחלקות הסגורות. גם אחרי צילום הכתבה, כשנודע לנו על אירועים בעייתיים נוספים שמתרחשים בין כותלי בית החולים, ההנהלה ביצעה בדיקה דחופה כדי לאתר את האחראים לכך, ואנחנו מאוד מקווים שהמראות והעדויות הקשות שתוארו בכתבה הזאת לא יחזרו על עצמם. זהו.